חדשות ספורט יום שני 19 באוקטובר, מכבי חיפה ניצחה אתמול במשחק הכנה 3-1 בסרביה את הקבוצה הסרבית בלגרד IMT מהליגה השנייה בסרביה, ניצחון למכבי חיפה על בלגרד IMT 3-1 במשחק החוץ של מכבי חיפה. שרי בדקה הראשונה אלה את מכבי חיפה ליתרון 1-0, בדקה 49 בצ'יץ' השווה ל-1-1. את שערי הניצחון כבש בצמד יאב אלביד בסיום ניצחון חוץ למכבי חיפה 3-1 על בלגרד IMT, בלגרד IMT מהליגה השנייה בסרביה. ביום חמישי במחזור הראשון בשלב הבתים של הליגה האירופית במושבה בפתח תקווה באר שבע מול סלביה פראג ב5-8 בערב. ג'וסווה חזר להתאמן ביום שבת בקבוצת הפועל באר שבע. יוסי אבוקסיס צפוי היום לחזור לאמן את קבוצת הפועל באר שבע. ביום חמישי, במשחק נוסף של קבוצה ישראלית בשלב הבתים של הליגה האירופית במחזור הראשון, מכבי תל אביב מול קרבח מאזרבייג'אן 10 בערב, בלומפילד. אתמול במשחק מרכזי בליגה האנגלית, טוטנהאם וווסטהאם נפרדו בשוויון 3-3, ווסטהאם בשביתם ל-3-3 אחרי שפיקרה ווסטהאם כבר במשחק 3-0. גארט בל נכנס כמחליף במחצית השנייה. במשחקים מרכזיים בליגה הספרדית בשבת, חטאפה ניצחה 1-0 את ברצלונה. ריאל מדריד הפסידה 0-1 לקאדיס. מחר במחזור הראשון בשלב הבתים של ליגת האלופות, במחזור הראשון במשחקים מרכזיים, פריס סן ז'רמן מול מנצ'סטר יונייטד, ברצלונה מול פרנש ורוש ההונגרית, דינמו קייב מול יובנטוס, צ'לסי מול סביליה. כדורסל, אתמול במשחק ההכנה ניצחה הפועל ירושלים 97-82, ניצחון הפועל ירושלים על גלבוע גליל. במשחק הכנה. עד כאן חדשות ספורט, המון בריאות לתראות.